ערב טוב, יום השני של ורנה, היום באלביט חזק ואיתנו השחקן המוכה יוני בסין מקרמיאל, רחוב סתם. מה אתה אומר על ההפסד שלך היום? וואלה, אח שלי המזל, הנאחס ממשיך בוורנה, אחרי 7 שעות בטורניר, אני מקבל זוג קינג בסמול בליינד, כולם קיפלו עד אליי, אני אומר קול, הביג בנד עושה לי עולין, זה בערך 6,000, זה גם עולין שלי, אני משלם, השחקן מראה לי דמה 8, בפלופ נופל 7, 8, 10, בטרן 5, ובריבר כמובן דמה, ואני מסיים מקום 26 מתוך 68, בלי כלום. איך הרגשת אחרי ההשפלה הזאת? וואלה, התרגלתי כבר להפסיד את זה בוורנה. גם בטורניר הקודם סיימתי 36 מתוך 30,